אל תפסידו לקוחות, תעשו עיצוב רספונסיבי לאתר שלכם. אז מה זה עיצוב רספונסיבי? כאשר האתר שלכם מותאם ומשתנה באופן אוטומטי לסוג המחשב בו גולשים. אם זה סמארטפון, מחשב נייד או נייח. המטרה של רספונסיביות היא יצירת חוויית משתמש חלקה לכל גולש, ללא תלות במחשב שהוא משתמש בו. תנועת הגולשים בסמארטפונים מגיעה לכ-80% מסך התנועה באתרי אינטרנט. הרבה גולשים ניגשים לאתרים מהתחום הפיננסי דרך הסמארטפונים שלהם. אם האתר של העסק שלכם לא מותאם לנייד, אתם עלולים להפסיד הזדמנויות לסגירת עסקאות מעולות. לדוגמה, שני חברים נפגשים לארוחת צהריים. אחד מהם תוך כדי הארוחה ממליץ על יועץ משכנתאות שקיבל ייעוץ ממנו בעבר. החבר השני לוקח את הסמארטפון שלו והוא בודק בגוגל את האתר של היועץ משכנתאות. אם הוא לא מבין באתר איך להתקדם בו, או המייל קטן מדי, הוא יוצא מהאתר, ובמקרה הטוב הוא אומר, טוב, אני אעלה למשרד לבדוק את האתר במחשב הנייח שלי. הסיכוי שהוא יעשה את זה בפועל שואף לאפס. חלק מחוויית משתמש טובה היא יכולת של הגולש לנווט בקלות בטלפון הנייד שלו. אם זה לעבור מעמוד לעמוד, לראות את הטקסט באופן ברור, להשאיר פרטים או ליצור קשר עם העסק.